שלום לכולם, ברוכים הבאים. שמי יובל אברמוביץ', אני מורה לשלח במחוז הדרום, באשקלון. בתקופה הזו של השנה, בימים הלאומיים, שבין יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ובין יום הזיכרון לחללי צה"ל ויום עצמאות, אנחנו בשלח נוהגים לציין את זכרם של חללי נצר אחרון. במהלך המפגש שלנו היום, אנחנו נלמד מי הם חללי נצר אחרון, מה היה פועלם ותרומתם של אותם חללים לתקומתה של מדינת ישראל. את כל הסיפור הזה אנחנו ננסה ללמוד דרך עיניו של, או דרך סיפור חייו של בחור ברוך שוורץ, חלל נצר אחרון. ודרך הסיפור הזה של כל הכרת מעשיהם של חללי נצר אחרון, אנחנו ננסה להפוך להיות להם משפחה ולזכור אותם. אז בואו נתחיל. מה זה נצר? בחקלאות נצר זהו צמח צעיר, קטן, שרק עכשיו מתחיל לצמח ולהתפתח, ומכה אחרי שהשורשים העמיקו, לאט לאט מתחיל לצמוח ממנו. אם אנחנו נפתח את המקרא בספר ישעיהו, פרק י' פסוק א', אנחנו נמצא את הפסוק הבא. ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה. מכאן גם נלקח הביטוי נצר למשפחה. הרעיון הוא בעצם שמנצר למשפחה יהיה בסופו של דבר תקווה מאותו נצר, מאותו נער או נערה, שתצמח ותגדל עם עתיד ואחריות חברתית, אחריות לאומית וכן הלאה, או בכלל לאיזשהו דור המשך לאותה משפחה מפוארת. אז בואו נראה מה אומר הסיפור של חללי נצר האחרון. מדינת ישראל איבדה מעל 23,000 חללים במערכות ישראל. מתוכם 152 חללים מוגדרים כחללי נצר האחרון. בין אותם חללים אנחנו נמצא לוחמים ואזרחים, נשים וגברים. כולם שרדו את תימת השואה וכולם נפלו למען תקומת ישראל. אנחנו נמצא שאותם חללים לחמו ופעלו בכל מרחבי ארץ ישראל. זאת אומרת, ממנרה בצפון, דרך חיפה, כפר סבא, גוש עציון, אזור המרכז, באזור חולון, בדרום, באזור, בכל קרבות הדרום, כל האזור נגד הפולש המצרי. ואותם אנשים בעצם נפלו למען תקומת הארץ. אז איך בעצם מגדירים חלל נצר אחרון? חלל נצר אחרון מוגדר כניצול שואה שנותר שריד ממשפחתו הגרעינית. כלומר, ההורים, האחים, אחיות ובנים לא נותרו, נרצחו בשואה. אותם אלה שחוו על בשרם את אימי השואה, בגטאות או במחנות, מחנות הריכוז ומחנות ההשמדה, או במנוסה בשטחים שנכבשו על ידי הנאצים, במסתור או בלחימה לצד אנשי המחתרות או הפרטיזנים, בשטחי הכיבוש הנאצי. כל אלה שעלו לארץ בשנות מלחמת העולם השנייה או לאחריה, לבשו מדים ונפלו במערכות ישראל. יש כאלה שנפלו, רוב המכריע של אותם חללי נצר אחרון, נפלו באמת במלחמת העצמאות, אבל היו גם כללו כאלה שנהרגו גם במהלך השנים בעת שירותם הצבאי או למען המולדת. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו הריג. לכל איש יש שם שנתנו לו ההרים ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכינה. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו
ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו, ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לך גב, ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה, ונתן לו עברונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים, ונתן לו מותו. מה שראינו עד עכשיו זה בעצם קבוצה מאוד מאוד מצומצמת מאותם 152 חללים, ולא קל לקבוע בעצם מי הוא חלל נצר אחרון. כשהחלו להעלות את הרעיון ולהגדיר מי הוא חלל נצר אחרון, נספה רשימה של כ-250 חללים, ולאט לאט התגלה שחלק מהחללים נותרה משפחה, הם הוצאו מאותה רשימה, והרשימה הלכה והצטמצמה עד שנעצרה במספר 152. החלל האחרון שהתגלה והוגדר כחלל נצר אחרון הוא אליעזר לייזו הרשקוביץ, זיכרונו לברכה, שהוכר רק לפני חודש כחלל נצר אחרון, והוא נפל בקרב בגבעת ארנון, או גבעה 113, שנמצאת ליד צומת המשלטים, בקרבות הפריצה אל הנגב. ובעצם, איך אנחנו מנציחים את חללי נצר האחרון? מי שעזר והגה את הרעיון היה יהודה שטרנפלד. יהודה שטרנפלד כשלעצמו היה שורד שואה, שעלה ארצה לאחר שאיבד את כל בני משפחתו הגרעינית, ולחם בפלמ"ח בחטיבת הראל, הוא לחם כחובש, ולידו נפלו חברים, חללים, שאותם אנחנו הגדרנו כרגע כחללי נצר האחרון. ב-1998 הוא פנה אל משרד הביטחון והחל לארגן רעיון של הנצחה ואיך בעצם לשמר את זכרם של אותם חברים שלו שנפלו. יהודה החל את המפעל הזה של נצר אחרון ואסף נתונים וסיפורים על כל אחד מהחללים הללו. הוא גם יזם את הקמתה של האנדרטה שנמצאת, מספר אנדרטאות שמוצאים בכל מיני אתרים בארץ, ובעיקר את האנדרטה שנמצאת בהר הרצל. בשנת 2000 יהודה שטרנפלד הדליק משואה ביד ושם בערב יום הזיכרון בערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה. בשנת 2002 החלו נפתח את שביל המחבר, השביל שמחבר את בין בקעת הקהילות ביד ושם אל הר הרצל. בשביל הזה בעצם מקיף את כל המרחב של יד ושם ועובר במספר אתרים בהם שמציינים את נושא השואה. כשהוא נכנס עולה לכיוון הר הרצל, הוא מסמל את העלייה מבקעת הקהילות אל הר הרצל, ובדרך הוא עובר באנדרטה של חללי הנצר האחרון, באנדרטה של הצנחנים העבריים, ומגיע אל חלקת גדולי האומה. בעצם השביל הזה מחבר אותנו משם לכאן, מהשואה אל התקומה, אל מדינת ישראל של היום. מאוחר יותר החלו להקים גם מסעות צעדות לאורך השביל המחבר. הצעדות האלה הוקמו בעיקר על ידי תלמידי שלח שהגיעו מכל הארץ וצעדו בעקבותם של חללי נצר אחרון. לימים שהמקום החל להיות צר מלהכיל את כל אותם אלפי תלמידים שלנו שעלו וביקרו והכירו את זכרם של אותם חללי נצר אחרון, התפרסנו לחפש ולמצוא את אותם חללי נצר אחרון באתרים שונים ברחבי הארץ, וכפי שאמרתי קודם, לצערנו הארץ זרועה באנדרטאות של אותם חללים. אם בחללים בגוש עציון, ששם נפלו מעל 15, שם נפלו 15 חללי נצר אחרון, אם זה בצפון, באזור מנרה, ואם זה בדרום.
היום אנחנו נכיר את סיפורם של חללי נצר אחרון, ואנחנו ננסה להכיר את סיפורו של ברוך שוורץ. ברוך שוורץ נולד ברומניה, ולאחר ששרד יחיד את ימי השואה, את הפוגרומים שעברו יהודי רומניה, עוד מעט קצת נרחיב עליהם, עלה לארץ. כשהוא עלה לארץ, הוא עלה כמעפיל, בעוליית המעפילים לנגב. האונייה נתפסה, ברוך, ביחד עם יתר המעפילים, נשלח לקפריסין. בערך במאי 48, ברוך חזר לארץ, וכשהוא עלה לארץ, מיד הוא התגייס לחטיבת גבעתי. ברוך שוורץ נהרג בקרב על ניצנים. שבועיים לפני מותו, הוא פנה אל המפקד שלו, וביקש ממנו דבר כזה. אם אפול כאן, אנא כתוב על קברי באותיות ברורות, כאן שוכב החייל שוורץ מרומניה, אשר נפל למען המולדת. אנחנו ננסה להכיר קצת את סיפורו של ברוך שוורץ בהמשך. בשנת 1941 נערכו פרעות יאשי. בפרעות האלה שסימנו בעצם את תחילתם של הפרעות והרצח ההמוני של יהודים באירופה בתקופת השואה, נרצחו כ-15,000 יהודי רומניה. ערב המלחמה היו מעל 600,000 יהודים ברומניה. בהתחלה רומניה שיתפה פעולה עם גרמניה ו שמה לה למטרה לסלק את היהודים מהמדינה תוך כדי שדידת רכושם. בפרעות האלה, פרעות יאש או יאשי, נרצחו יהודים במשך פחות משלושה ימים 15,000 יהודים.
ביניהם נרצחה משפחתו של ברוך שוורץ. ברוך שרד את, את כל הרדיפות האלה ואת כל הרציחות המטורפות הללו, וחי עוד מספר שנים גם לאחר המלחמה ברומניה. ב-1946 עלה לארץ, ניסה לפחות לעלות לארץ, כי ב-1946 הוא עלה עם ספינת המעפילים לנגב. ספינת המעפילים לנגב הגיעה ב-47 אל חופי, אל מול חופי תל אביב, ומשם נתפסה על ידי הצבא הבריטי, וברוך נשלח לקפריסין. למעשה, כשאנחנו מדברים ומספרים על ספינות המעפילים האלה, צריכים לזכור שמי הם בעצם היו אותם מעפילים. אותם מעפילים היו אותם פליטים שלא נמנעים מהבאדם העלייה לארץ בעקבות חוקי הספר הלבן, שמנעו עלייתם של יהודים לארץ ישראל והקמת יישובים בארץ. אנשי המוסד לעלייה ב' שהסתובבו ברחבי אירופה, קנו ספינות ראויות ורכשו ספינות, כמו שאתם רואים כאן, את הספירה הזאת שאני מקיף אותה כרגע, ספינה לנגב, ספינה ראויה שיצאה מכלל שירות, ספינה שלא הייתה ראויה להפלגה יותר, אותה רכשו בדרך לא דרך, והחלו לנסות ולעלות את ה... לארגן נערים או משפחות, לעלות לארץ בדרך לא דרך. הפלגה שאמורה הייתה לקחת מספר ימים, בדרך כלל מרבית האוניות יצאו מנמל קונסטנצה שברומניה, עליהם ארגנו מעט מזון, דרגש שינה צר מאוד ורוחב של 84 סנטימטר, שבנו אותו לתוך הספינה, ואפשר ככה לעלות מאות אוניות, מאות מעפילים על גבי האוניות האלה לכיוון ארץ ישראל. כמו שאתם רואים, הספינה הזו היא לא הספינת תענוגות כמו שאנחנו מכירים מהיום, אלא ספינה שאפילו אם אנחנו רואים שיש לה מפרסים ולא ממש מנועים שיכולים להוביל מאות מעפילים. על הספינה נדחקו מאות מעפילים, כשאותם מעפילים בדרכם לארץ ישראל. הצבא הבריטי עשה ככל אשר ביכולתו כדי למנוע מבעד המעפילים הללו לעלות לארץ. הם שלחו משחטות, מטוסי סיור. המעפילים נותרו בבטן האונייה כדי שהאוניות האלה יהיו במסווה של ספינות מסע שנוסעות בים התיכון, ובצפיפות נוראית עם מזון מועד, היו בתוך בטן האונייה, ורק בלילה הורשו לצאת החוצה לנשום אוויר. די צפוף ודי קשה להיות בתוך מקום כזה. גם לא מספיק אוכל. עכשיו, הפלגות האלה נערכו בחורף, הים תיכון סוער וגועש, האוניות מתנדנדות, תחשבו מה קורה ומה אתם מרגישים בפנים בתוך ספינה שכזאת. כשהגיעו אל מול חופי תל אביב, המשחטות הבריטיות עצרו את הספינה הזאת, הורידו את המעפילים, חלקם הגדול עולה על ספינות משחטות בריטיות, ונלקחו אל קפריסין. בקפריסין, אותם ניצולי שואה, אותם אנשים שעברו את אותם תלאות באירופה, הוכנסו למחנות מעצר. מחנות מעצר, כמו שאתם יכולים לראות פה בתמונה, הם חיו בתוך צריפים, זה מחנה חורף. היו מחנות מעצר שהיו מחנות קיץ, שבהם חיו אנשים רק בתוך אוהלים. אתם יכולים לראות שהגדרות שבין המחנות האלה ובין ההפרדות שלהם אחד לשני, בעצם היו... הזכירו מחנות מסוג אחר, אותם מחנות שבהם נותרו שם יהודים. מחנות המעצר בקפריסין לא מנעו מבעד ספינות מעפילים נוספות לעלות לארץ. אנשי המעפילים שהו בקפריסין עד 1948, ושם הם נותרו. כשקמה מדינת ישראל, החלה תנועה של עלייה של אותם מעפילים, הביאו אותם בחזרה לארץ ישראל, ואז יוכלו להקים פה, להגיע לארץ. נצא להפסקה קצרה ונשוב עוד מעט.
שלום, חזרנו שוב לסיפורו של ברוך שוורץ, חלל נצר האחרון. לפני הפסקה סיפרנו על ברוך שניצל מפרעות יאשי ובו נרצחה כל משפחתו. ברוך נותר עוד מספר שנים ברומניה ועלה ארצה באוניית המפילים לנגב. האונייה נתפסה על ידי הבריטים וברוך נשלח למחנה המעצר בקפריסין. במחנה המעצר בקפריסין, ברוך עם יתר עולי המפילים של אוניית לנגב, שהו עד חודש מאי 1948. בחודש מאי 1948 ברוך חוזר ארצה. עם הגעתו ארצה, ברוך מתגייס לחטיבת גבעתי. חטיבת גבעתי של אותם שנים, וצריכים לזכור שטרם הוקם צה"ל, מתחילים לארגן לוחמים ולאסוף כל מי שקשיר ללחימה, להתכונן לקראת הקרבות, לקראת מלחמת העצמאות, שהיו, הם מצופה שיפתחו וימשיכו לאחר הכרזת המדינה. ברוך שוורץ מתגייס לחטיבת גבעתי, צריכים לזכור שעברית בקושי הוא יודע, ביחד עם חבריו, כל אותם עולים. וחטיבת גבעתי שהוקמה מאותם עולים ומאותם לוחמים שגרו בפרברי הערים, בעיקר בדרום תל אביב, עוברים הכשרה מהירה מאוד, שלא בדומה לחטיבת גבעתי המפוארת שיש לנו היום. אנשים בקושי היה להם ציוד, בקושי היה לנשק לכל חייל, לא היה גם נשק לכל חייל, לא היו מדים, לא היו את אותו ציוד שיש היום לחיילי צה"ל, אלא הכשרה מאוד מאוד בסיסית. לאחר הכשרה מאוד מאוד בסיסית שבו הוא מוכשר כחייל, הוא נשלח לקיבוץ ניצנים. קיבוץ ניצנים הוא יישוב מבודד שנמצא בין אשקלון ובין אשדוד. באותם ימים, כמובן, אשקלון לא קיימת, קראת מג'דל, מג'דל, ובצפון נסדוד. וזה נמשך בשטח שהוא מחוץ לשטח, לגבולות החלוקה של מדינת ישראל, לפי תוכנית החלוקה של ערב המלחמה. קיבוץ ניצנים עומד במערכה במשך תקופה מספר ימים, ואנחנו ננסה לראות כעת איזשהו סרטון שיספר לנו בעצם מה התרחש שם בקרב. החצר הזאת בקיבוץ ניצנים ההיסטורי נראית היום כמו גן אירועים. אבל לפני 70 שנה, התחולל כאן אחד הקרבות המרים והעקובים מדם של מלחמת השחרור. בכ"ט בנובמבר 1947 הצביע האו"ם בעד הקמת שתי מדינות בארץ ישראל, יהודית וערבית. היהודים יצאו בהמוניהם לרקוד ברחובות. הערבים התארגנו למאבק. התקפות ערביות על יישובים עבריים התחוללו בכל רחבי הארץ, אבל מי שסבלו יותר מכולם היו אנשי הנקודות המרוחקות המוקפות בכפרים ערבים. נקודות כמו קיבוץ ניצנים הצעיר, שהוקם רק 3 שנים קודם לכן, בין העיירות הערביות מג'דל ויסדוד, אשקלון ואשדוד של היום. חברי וחברות הקיבוץ נאלצו לחלק את זמנם בין עבודה להגנה. מירה ואליקים בן ארי, זוג הורים צעירים, גויסו שניהם למאמץ המלחמתי. הוא ליווה שיירות הספקה בכבישים המותקפים, היא נשלחה לקורס על חוט של ההגנה והפכה לקשרית של הקיבוץ. מירה הייתה רק בת 22, יקית שהגיעה לקיבוץ מתל אביב, ספורטאית, מתנדבת, פייטרית רצינית. במעט הזמן שנותר בין עבודה להאזנה לקשר, היא כתבה להוריה. מתקיפים אותנו יום-יום בעיריות. את חצר המשק אין להכיר כבר. חומות אדמה גבוהות, תעלות מעבר עמוקות, מקלטים, שקי חול. בהתחלה התביישתי לחגור אקדח. זה שוויץ. עכשיו זה כבר כה מובן. גם לדני יש אקדח קטן, צעצוע. כל צערו הוא שאין לו רימונים בחגורה, כמו לאבא. ההתקפות מתגברות והחברים עומדים בפני דילמה קשה. האם לפנות את הילדים? הוויכוחים באספות סוערים והטיעונים
כבדי משקל. היו שטענו שהמוטיבציה להגן על הבית נובעת ממי שנמצא בו. בלי הילדים, עבור מי נלחם. מנגד היו מי שדיברו על הסכנה הנשקפת לילדים ועל הקושי הנוסף שמערים הטיפול בהם בזמן לחימה. ובכלל, כל הארץ חזית. מי יודע איפה בטוח יותר? החליטו לא להחליט. הילדים נשארו. ההתקפה הייתה הרבה יותר חמורה מהקודמת. נמשכה למין השעה 6 בבוקר עד 2 אחר הצהריים ללא הפוגה. הייתה להם תחמושת בשפע כי הם ירו אלפי כדורים, פצצות עשן ופגזים. הילדים שהו לאורך כל היום וגם בלילה במקלט. ראיתי את דני רק בערב, לחמש דקות. יום אחרי שבן גוריון הכריז על הקמת המדינה, פלשו הצבאות הסדירים של מדינות ערב השכנות אל שטח מדינת ישראל. הסכנה הפכה מוחשית ומיידית, והפיקוד החליט לפנות את ילדי יישובי הנגב המבודדים. בליל ה-17 במאי התייצבו בחצר קיבוץ ניצנים לוחמים מחטיבת גבעתי למבצע תינוק. המשימה? לשאת על גבם את ילדי ניצנים למקום בטוח. כמו יתר האימהות במשק, גם מירה הכינה את בנה הקטן דני לפינוי. אבל שלא כמו האימהות האחרות, היא נשארה מאחור יחד עם חבריה הלוחמים שנזקקו לקשרית שלהם. בכיס המעיל של דני השאירה מכתב לבעלה שהיה במשימה מחוץ לקיבוץ. אני רק אכתוב כמה מילים, ואתה בטח תבין כי אני יכולה לכתוב. פשוט זה קצת קשה. יותר מקצת. כך עוד לא הרגשתי אף פעם, אבל אתגבר. בזמננו צריך להתגבר על הכל. אולי בעבור יכולתו של עמנו לסבול ולא לוותר, בגלל הקשנותו להחזיק מעמד על אף העובדה כי מעטים אנו, הרי בכל זאת נשיג את כל אשר מגיע לנו אחרי 2000 שנה. בשעה 22:00 יצאה השיירה לדרך. 8 קילומטרים עד באר טוביה. שם חיכו להם התושבים עם נר דולק בכל חלון. כל נר שקבע היה סימן לעוד ילד שהגיע לבית המארח. היה לי מאוד קשה כאשר פינו את הילדים. בכיתי בכי קורע לב, אבל לא יכולתי להשקיע בכך זמן רב, מכיוון שהייתי בקשר עד שאחרון הילדים הגיע למקום מבטחים. אלפי ילדים ומבוגרים לא לוחמים פונו במסגרת מבצע תינוק מהיישובים המבודדים. קיבוץ ניצנים המשיך להילחם. בשבעה ביוני הותקף הקיבוץ באש מטוסים, טנקים ולוחמים מצרים. מירה האלחוטנית שלחה למפקדת החטיבה 3 שדרים. המצב קשה ואולי נואש. המצרים על הגדר, התחמושת אוזלת. הצבא המצרי בכל המשק, העניין אבוד. אני משמידה את מכשיר הקשר ויוצאת להילחם. כשהמפקד שלה, אברהם שוורצנשטיין, יצא אל המצרים וגופייה לבנה בידו במטרה להיכנע ולהציל את הלוחמים האחרונים של ניצנים, מירה הייתה לידו. וכשהקצין המצרי, במקום לקבל את הכניעה, ירה באברהם בדם קר, הייתה זו מירה ששלפה את אקדחה והרגה אותו. החיילים המצרים, המומים למראה אישה לוחמת, ירו והרגו אותה במקום. אין פרידה קשה מזו של אם ילדה. אך אני נפרדת מילדי למען יגדל במקום בטוח, ולמען שיהיה אדם חופשי בארצו. תמסור לו בבואך אליו את כל אהבתי. תמסור לאבא ולאימא שלי הרבה נשיקות, ובקש משמי סליחה. ברוך שוורץ, ביחד עם כ-30 חללים, נטמן בקבר אחים, שאליו הובאו כל חללי ניצנים, ונטמנו בבית הקברות של ניצנים. החללים, גופות החללים נאספו והובאו ביחד אל הקבר הזה, כשבין הקבר, בתוך הקבר האחים הללו, טמונים אותם חברי קיבוץ ואותם לוחמי חטיבת גבעתי. ביניהם צמון גם חייל אלמוני שעד היום לא יודעים מי הוא. ואם אנחנו שואלים את עצמנו איך נראה ברוך שוורץ, גם את זה אנחנו לא יודעים. אין לנו תמונות, אין לנו שום דבר שמזכיר אותו, אין אף אחד שיזכור אותו ויזכיר אותו. אנחנו נהיה לו למשפחה.
ביחד איתכם אני רוצה שנדליק נר זיכרון לזכרו של ברוך שוורץ, ואת הנר הזיכרון הזה אנחנו נדליק בתוך אתר יזכור של חללי נצר אחרון. באתר הזה תוכלו למצוא את סיפורי חיים של הרבה חללים, של כל חללי נצר אחרון, סיפור איך נולדו, מה עבר עליהם במהלך חייהם, וכיצד נפלו בקרבות במדינת ישראל. ביחד נדליק פה נר בשמם של תלמידי היום למדנו מהם חללי נצר אחרון. למדנו על מפעלי ההנצחה שלהם, הכרנו את חלל ברוך שוורץ שביקש כי נזכור כי הוא נפל למען המולדת. במפגש הבא שלנו אנחנו נפגוש את חללי נצר אחרון במעשיהם, נצא לסיור בעקבותיהם, ורגע לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה שנקיים איזושהי משימת בית. מבקש שיכנסו לאתר יזכור של חללי נצר אחרון. תבחרו חלל מתוך 152 החללים, כל מי שתבחרו. תנסו ללמוד, ללדות פרטים מתוך הדף. תוכלו להדליק נר זיכרון לזכרו. תנסו לחפש ברשת, ברחבי הרשת, מידע, כל מיני סיפורים על מאורעות המשפחה בשואה, בזמן השואה, או על סיפור הקרבות, ותוכלו להעלות את זה לקישור שנמצא כאן למטה, בטאבלט, בפאדלט, סליחה, ותוכלו להעלות ולשתף אותנו בכולנו במידע שצברתם, למדתם, ותוכלו, ונוכל גם אנחנו ללמוד ביחד איתכם על אותם חללי נצר אחרון. מאחל לכולם בריאות טובה, ומקווה שלמדנו משהו מרתק היום. ניפגש בסיור הבא. להתראות לכולם.